אז אני מבינה שבזמן המלחמה, אני מתכוונת למלחמת עולם השנייה, כמובן, אבא שלכם, מה היה איתו? לקחו אותו למחנה, אני זוכר שלקחו אותו למחנה, עבודה, והמשפחה הייתה מפוזרת בעצם, חלק בביזר, חלק בטוניס. והיינו גם במנזר, שתי אחים במנזר. וחלק במנזר, זאת אומרת, המשפחה חולקה כדי לשרוד, כדי... כי הוא לא יכול היה לטפל. האמא מתה, ואישה אחרת לא הייתה לו. אז הייתה ברירה היחידה, ילד אחד אצל הסבתא, שני ילדים נוספים היו אצל במנזר, וילד שלי היה בבית חולים. וככה בעצם הילדים היו מפוזרים, והוא היה במנזר, בעבודה אצל הגרמנים. וזהו, זה בעצם הזיכרון שיש לי מכל ה... הוא לא היה בבית בסך הכל, זה כנראה, אבל הוא חי, ידענו שהוא חי, אבל הוא לא היה בבית. זה מה שאני זוכר, שהוא לא היה בבית. אז הייתי צריך מידע לדעת בדיוק מה זה עבודה בכוח או בזה, ואני זוכר שהוא לא היה בבית. והוא היה מגיע לפעמים? לפעמים, כן. כי הוא לקח אותי למנזר, אז זה כנראה שזה קרה לו אחרי זה, שלקחו אותו לעבודה, שמשם באיזה מקום, כן? אני אותו לא ראיתי, אבל... אתה לא ראית אותו. לא. אותו ראיתי בתא שעברתי לגור אצל האמא ואצל הסבתא. אחרי שהוציא... לפני המנזר, כן, אני מדבר עכשיו. שהייתי אסלאם והוא היה עובד שם, ולפעמים חודשים ואותו לא ראיתי, כן? לי לא היה מושג לאיפה הוא נעלם, כן? הוא נעלם לכמה חודשים וזהו, אז אני הרגשתי... נעלם לעלם. לא שאלתי הרבה שאלות, וזהו. הרגשת לבד, נכון? כן, הייתי לבד, בטח, זה, כן. כי רק האמא הייתה והסבתא, ואת האבא כמעט אותו לא הכרתי, כן? פעם אחת אצלו בעבודה שהייתי אצלו, ופעם שנייה שהייתי בביזל, שם הבית, בא לבקר פעם אחת, ואחר כך הוא לקח אותי למנזר, וזהו. זה הזיכרון שלי של האבא, שלושה פעמים. הוא נפרד ממך, הוא אמר משהו? זה לא זוכר, זה לא זוכר.